כאן בחלל ניתן לראות את כמויות האור שמייצר האדם בכדור הארץ. מלא אור. אור בבתים, בכבישים, בצמתים, ברחובות, עד שכמעט לא נשאר לנו חושך. רק היום, רק היום, חושך בשקל! קוראים לזה זיהום אור. ג'אנה, למה לזהם את הפה? זיהום אור אסטרונומי מסתיר את הכוכבים. לפני 100 שנה, כל אחד שהיה רק מרים את הראש לשמיים, היה נחשף למראה המדהים של הכוכבים. היום, רק במקום בלי אור, כמו הקוטב הצפוני, הים או אמצע המדבר, אפשר לראות את המראה של הכוכבים. וזה מדהים, כמו יהלומים שמרצדים בשמיים. שן ברייט לק דיימונד! שן ברייט לק דיימונד! בהרבה מדינות בעולם, אסטרונומים שהתפקיד שלהם הוא לבצע תצפיות על כוכבים, לא יכולים לראות את הכוכבים. בגלל זיהום האור. מדינת ישראל נחשבת מדינה מזוהמת אור. מדינה קטנה עם מלא אור. זה הכל בגלל אור עקיבא, עיר שלמה של אור. בשונה מאור יהודה, שזה עיר שלמה של יהודות. בישראל יש 6 מצפי כוכבים ציבוריים, מהם ניתן להביט בכוכבים. אבל גם שם זיהום האור הולך וגובר. אחד הפתרונות הוא לתכנן תאורה מתחשבת. כמו למשל, לשים אהלים מעל התאורה בערים. בדרך הזו, האור לא יעלה למעלה, אלא שמיים והכוכבים. קבלו רעיון. פשוט נכבה את האור בכל העולם. אימאלה, של מי היה הרעיון המטופש הזה? אני חושבת שיש לי זיהום מודד. קצת חושך לא יזיק לי. כל כך רחוק שאפשר לגעת. רוצים לדעת עוד על חקר החלל? כנסו עכשיו לאתר ערוץ הילדים.